מסכת יבמות דף עין, אנחנו מתחילים במסיעתא דשמיא דף עין עמוד א', תחילת פרק שמיני, באמצע העמוד. אומרת המשנה, הראל וכל הטמאים לא יאכלו בתרומה. הראל לא יכול לאכול בתרומה, כמו שראה בגמרא, כל הראל לא יאכל בו, איפה זה נאמר לגבי קורבן פסח, ולא כתוב את זה אצלנו, אבל נראה את זה ואיפה לומדים את זה. וכל הטמאים הכוונה, טמא לא יכול לאכול בתרומה, נשיהם ועבדיהם יאכלו בתרומה. נשיהם ועבדיהם כן יכולים לאכול בתרומה. למה? כי הם לא יכולים לאכול בתרומה, כי פימה יהוד כאב, כמו שהגמרא אומרת בדף סמכתת, שהפה שלהם כואב, כי יכול, הוא חסר לו לסוע למול, כי מתו אחד בחמת מילה, או חסר לו להתאר, אבל ברעיון, הוא יכול להכיל את הנשים ואת העבדים שלו, כמו שאנחנו אמרנו, שכל בני ביתו הם יאכלו בלחמו. אז הם יכולים לאכול, פצוע דקה או קרות שפחה, אז פצוע דקה וקרות שפחה, שהרי אסור להם לבוא בקהל, קרות שפחה, נכון? קרות שפחה, הם ועבדיהם יאכלו. זאת אומרת, הם יכולים לאכול, כי לגבי פצוע דקה לא נאמר שאסור לו לאכול, אבל אסור לו בקהל, העבדים שלו יאכלו, נשיהם לא יאכלו. למה? כי מכיוון שלא יבוא פצוע דקה או קרות שפחה בקהל השם, אז בעצם הוא פסל אותו בביאתו, כי זה נבלה לפסולה, ולכן אז הפך אותה לפסולה. אבל כל זה, עכשיו, ואם לא ידע מי שנעשה פצוע דקה בקרות שפחה, הרי לא יאכלו. זאת אומרת, הוא נשוי באישה. ואז הוא נהיה פצוע דקה, וקרות שפחה נחתך לו הביצים או הגיד, כמו שהגמרא אומרת. אז אם כן, במקרה כזה, כל עוד שהוא לא בא לשתו עוד פעם אחת ביה אסורה, אז עד עכשיו הייתה מותרת לאכול בתרומה, כי הייתה נשואה לו, ועכשיו, כל עוד שהוא לא יבוא עליה, אז עדיין יכולה לאכול בתרומה, כי לא פסל אותו. ואיזו הפצוע דקה? כל שנפצוע ביצים שלו, ואפילו אחד מהם, פצוע דקה, הכוונה שהתנתק הביצה מהמקור שזה, ואפילו ביצה אחת, וקרות שפחה, כל שנחת הגיד, נחת הגיד, הכוונה נחתך מהגיד מצד עצמו, זה נקרא קרות שפחה, כי אז זה מטפטף למטה. ואם נשתייר מעטרה, אפילו כחות השערה כשר, הכוונה היא כזאת, העטרה, כל השפיט של העטרה זה בעצם, זה חתיכת בשר. אז אם נשתייר מעטרה, אפילו כחות השערה, הוא לא נקרא קרות שפחה. אמרת הגמרא, תניא, אמר רב אליעזר, מנין הראל שאין אוכל בתרומה? מי אמר לנו שהראל לא יכול לאכול בתרומה? אמרת הגמרא, נאמר תושב ושכיר בפסח. לגבי פסח נאמר, וכל זר לא יאכל קודש, תושב כהן ושכיר לא יאכל קודש. ונאמר תושב ושכיר בתרומה, לגבי בתרומה נאמר, תושב ושכיר לא יאכל בו. אומרת הגמרא, מה תושב ושכיר אמור בפסח הרי אסור בו, אבל תושב ושכיר אמור בתרומה הרי אסור בו. לגבי תרומה, לגבי פסח אנחנו יודעים שזה נאמר בפירוש, שהרי לא יכול לאכול בפסח. ולכן מכיוון שתושב ושכיר שנאמר בפסח, אז אסור לו לאכול הרי, אותו דבר תושב ושכיר שנאמר בתרומה, אסור להרי לאכול את זה. אבל זה רבי עקיבא אומר, אין לו צריך. אומר רבי עקיבא, אתה תושב ושכיר, את הגזרה השווה הזאת, לא צריך. למה? הרי הוא אומר, איש איש לרבות את הערל. נאמר לגבי תרומה, איש איש מזרע אהרון והוא צורע עוזב בקודשים לא יאכל, עד אשר יטהר והנוגע וכו' וכו'. אז נאמר, איש איש לרבות הערל. אז אם כן, התוספת של האיש בא לרבות לנו שגם הערל לא יכול לאכול בתרומה. אומר את הגמרא, אמר מור רבי אליעזר אומר, נאמר תושב ושכיר בפסח ונאמר תושב ושכיר בתרומה. מה תושב ושכיר אמור בפסח הרי אסור בו? אף תושב ושכיר אמור בתרומה הרי אסור בו. כל זה למדנו מקודם ועכשיו הגמרא מתחילה לבאר. אומרת הגמרא, אחלה גזרה שווה, אבל צריכים להקפיד שהגזרה שווה הזאת תהיה מופנה. הכוונה היא פנויה ומיותרת, שאין לנו שימוש בזה, ומכיוון שאין לנו שימוש בזה, אז אפשר להשתמש בזה בשביל הגזרה שווה. דעי לב מופנה, אם זה לא מופנה, זאת אומרת, זה לא מיותר, ולכן אתה עושה גזרה שווה על מה שכתוב במילא, זאת אומרת, ואף פי שאתה לא צריך אותו, היא כאן למיפח. אפשר להפוך ולומר, מה לפסח שכן חייבים עליו משום פגול לטוב ותמה? הכוונה, אתה לא יכול ללמוד גזרה שווה שהיא לא מופנית, מכיוון שיכול להיות מכיוון שיכול להיות שאם זה לא מופנה, צריך את זה לגופו. אז מה? ואתה יכול, ואז אם כן, אתה יכול לדחות ולומר, מה לפסח שכן, חייבים עליו הכוונה קורבן. אם בן אדם, קורבן חטאת, אם הוא אכל אותה פיגול, הכוונה היא מחוץ לזמנו, הכוונה שהיה מחשבת פיגול על הבשר הזה, או נותר, הכוונה שנשאר אחרי הזמן הזה, או תמה, אז בעצם חייבים עליה, ולכן, לא היינו יכולים ללמוד את זה אם לא הגזרה שבה. אבל אם זה מופנה, אז גם אם יש לך דחייה למופנה, אז אתה לא, אתה יכול ללמוד את הגזרה שווה. אומרת הגמרא, לא יהיה אפנויה מופנה. הכוונה, אמת, זה כן מופנה. שואלת הגמרא, אי מופנה, מה מופנה? האם תרומה או פסח? אי, דה תרומה, מצריך, האם תרצה להגיד אישה תושב ושכיר ושכיר של תרומה? צריך את זה, דתניה, הביתה אומרת, תושב זה קנוי קניין עולם, שכיר זה קנוי קניין שנים. והכוונה היא כזאת. נאמר, לגבי תרומה, שתושב ושכיר לא יכולים לאכול בתרומה. דיינו, הכוונה היא כזאת. כהן יכול להכיל את אשתו ואת העבדים והשפחות הכנעניים. אבל הוא לא יכול להכיל את עבדיו ושפחותיו הישראלים. תושב זה קנוי קניין עולם. דהיינו זה הכוונה שהוא נרצה ועד היובל.
שכיר, זה הקנוי קניין שנים, הכוונה שש שנים לעבוד, ובשנה השביעית, זה השש שנים הראשונים. אומרת הגמרא, אז אם כן תושב, זה קנוי קניין עולם, כי זה נראה תושב, הוא התיישב כאן הרבה זמן, ושכיר זה קצת זמן, זה הקנוי קניין שנים, הכוונה שש שנים. אומרת הגמרא, ויאמר תושב, ואני אומר שכיר. ואני אומר, קנוי קניין עולם אינו אוכל, קנוי קניין שנים וכל שכן. אז הוא שואל את הגמרא סתם על השאלה הזאת. הרי אם אתה אומר תושב זה קנוי קניין עולם הכוונה עד 50 שנה, אז תגיד לי רק תושב שלא יכול לאכול בתרומה בזכות האדון הכהן שלו. ואז אני אומר, כי הוא בעצם לא קניינו. ואז אני אומר, ומה תושב שהוא קנוי קניין עולם, זה לא נקרא קניינו של כהן ולא יכול לאכול בתרומה? כל שכן שכיר ששש שנים ודאי שלא יכול לאכול בתרומה. אומרת הגמרא, לא, אי אפשר להגיד ככה. אילו כן הייתי אומר, תושב זה קנוי קניין שנים, אבל קנוי קניין עולם אוכל. זאת אומרת, אם היה רק כתוב תושב לא יאכל בו, אז הייתי אומר תושב זה קנוי קניין שנים. ולא הייתי אומר זה קנוי קניין עולם. ולכן בא שכיר וילמד את תושב, שאף על פי שקנוי קניין עולם, אין אוכל. הכוונה היא כזאת. אם היה כתוב תושב לבד, אז הייתי יכול להגיד, גם הוא קנוי קניין שנים. דיינו לשש שנים. ולכן, מכיוון שכתבתי תושב ושכיר, אז אתה אומר, רגע, זה קצת זמן והרבה זמן. מה קצת זמן? שכיר, מה הרבה זמן? תושב. אז אתה אז לימד השכיר שהתושב זה קנוי קניין עולם. ולכן צריך לכתוב גם תושב וגם שכיר. ומכיוון שככה, אז התושב ושכיר שנאמר בתרומה לא מיותר, לא מיותר לעשות גזירה שווה, אומרת הגמרא, אלא חייבים להגיד שמיותר בפסח. אלא זה פסח מופנה. והכוונה היא כזאת, היי תושב ושכיר דכתב רחמנא בפסח, מה עניינו? מה הכוונה לגבי תושב ושכיר שהתורה אומרת בפסח? הנה אם התושב ושכיר ממש. אומרת הגמרא, אם תרצה להגיד לי שתושב ושכיר בפסח לא יכולים לאכול בו, הכוונה מדובר כאן לגבי קנוי קניין עולם וקנוי קניין שנים, אומרת הגמרא, משום דאבל לתושב ושכיר יפטר לי מפסח? אומרת הגמרא, מה אתה רוצה להגיד לי? מכיוון שהוא תושב ושכיר, אז הוא נפטר מלהביא קורבן פסח? הכוונה, יהודי שנהיה עבד עברי או נרצה, נפטר בפסח, והיה כאבן לגבי תרומה דלא אכיל. על מה? לא כאן אלא, הרי לגבי תרומה אנחנו יודעים שתושב ושכיר לא יכולים לאכול תרומה בזכות האדון שלהם. משמע שהאדון לא קנה אותם, אז אם כן, אז הם חייבים מצד עצמם קורבן פסח. הפכנו את הדף לדף עין עוד ב', אומרת הגמרא, אלא, אומרת הגמרא, אלמה לא קנה לרבי אחא, על המסיכה, אלמה לא קנה לרבי. אם כן, אז התורה שרבו לא קנה אותו לגבי תרומה. אכן אמי לא קנה לרבי. ואם לא קנה אותו לגבי קרובה פסח רבו, אז הוא יכול לאכול קרובה פסח. כי הוא עדיין יהודי. אומרת הגמרא, אלה להפנוי, אלה כן התושב ושכיר שנאמר לגבי קרובה פסח זה בא להיות מופנה. ואם ככה, אז אתה יכול ללמוד, זה רשבה. שאלות הגמרא, ואקתי מופנה מצד אחד, ושמין אלה לרב לזה דם מופנה מצד אחד למדי ומשיבים. הכוונה היא כזאת, לכמן הגמרא בדף קוף דלד, מביאה מחלוקת בין רבנן לבין רבי אליעזר, מה יהיה הדין, האם צריך להיות באוזן ימין הרציעה, זאת אומרת, לגבי שאנחנו, מה זה משהו דובר שם? רגל רגל במצורה דכתיב ועל רגל הימן אמת. עכשיו, לגבי חליצה, האם אנחנו אומרים שהרגל מיותרת, מכיוון שהרגל מיותרת, אז אנחנו אומרים שנלמד רגל רגל במצורה, כמו שלגבי מצורה זה רגל ימין, אותו דבר גם כן לגבי חליצה, זה צריך להיות רגל ימין. בא רב לזר ואומר, נכון, הרגל מיותרת שמה, אבל מכיוון שזה לא מופנה משני הצדדים, אז אנחנו יכולים לדחות. ומה אנחנו דוחים? אנחנו אומרים, מלא מצורה שכן טעון עץ ארץ ועוזב שני תולעת, מה שכן חליצה לא צריך, ומכיוון שככה, אי אפשר ללמוד רגל רגל ממצורה, ומכיוון שככה, בחליצה קשרה אפילו בשמאל, עלי בדי רב לזר. זאת אומרת, עלי בדי רב לזר הוא סובר שאם זה לא מופנה, לא לומדים את זה בכלל. אם זה מופנה, אז למדים, אתה לומד את הגזירה שווה אם אין קושיה, אבל משיבים איקשהו שאתה דוחה את זה. ועלי בדי רב לזר צריך להיות מופנה משני הצדדים, והרי לגבי תרומה זה לא מופנה, כי אנחנו למדנו את זה לגבי תרומה תושב ושכיר, שבא שכיר ולמד על תושב, שזה כן הוא קניין עולם. אם כן, אז יש לך רק תושב ושכיר שנאמר בקורבן פסח, זה רק צד אחד, מופנה מצד אחד למדין ומשיבים, אם כן, תגיד לי מה לפסח שכן חיה בו נותר, מה לבצורה, סליחה, מה לקורבן פסח שכן חייב לו בנותר, לא, פיגול נותר ותמה. אומרת הגמרא, אם כן, לא צריך, דשד אחד הלמד, כבד לגופו לא צריך. אומרת הגמרא, מכיוון שתושב צריך, אתה לא צריך את זה לגופו של תרומה, שד אחד הלמד ושד אחד המלמד. הכוונה, תושב, אתה שם, אחד אתה שם את זה במקום אחד על מה שנלמד, ואחד על המלמד, היינו הכוונה על קורבן פסח, אבל הגזרה שווה מופנה משני צדדים. הכוונה, ואז הגזרה שווה שמופנה משני צדדים. אומר התוספות, מחילה מכבוד הרב, אבל אם בסדר, תיקח תושב שים פה, שכיר שים פה, אבל זה לא אותה מילה, זה לא, היית צריך לכתוב תושב, תושב, שכיר, שכיר, אז הוא מביא את דברי רבי שמואל לגבי צרת הבתים שנאמר, כתוב שמה, ובא הכהן ושב הכהן.
ולמדנו גזרה שווה, למדנו להגיד, כמו שלגבי שיבה, שהוא פעם שנייה מגיע, צריך לתוח ביתית, אותו דבר גם כן בפעם ראשונה, גם צריך לתוח ביתית. שואלת הגמרא, הרי זה כנראה, הוא בא ושם, אומרת הגמרא, זו ישיבה הוא ביחד, מסתכלים על המשמעות של הדבר הזה, זו אותו משמעות. אומרת הגמרא, בסדר גמור, אז אם כן למדנו גזרה שווה תרומה, שאסור לאכול ערל, למדנו את זה מפסח. אז אם ככה, אם הפסח אונן אסור בו, אף תרומה אונן אסור בו, אז לגבי פסח, כמו שלגבי פסח שאונן לא יכול לאכול בו, כמו שלמדו לגבי כל שאר הקודשים, אז אם כן, גם לגבי תרומה, יהיה גם כן אונן אסור, והרי אנחנו יודעים שאונן מותר, כמו שהגמרא בחורות אומרת. אומרת הגמרא, אמר וזה בחנין, אמר קרא, וכל זר זרות אמרתי לך ולא ענינות. וכל זר נאמר שם לגבי פסח. והכוונה היא כזאת, מכיוון שאנחנו אמרנו, סליחה, כל זר לא יכול קודש, אז לגבי תרומה אנחנו אמרנו זרות ולא ענינות. אין לכן, מפסח אסור בענינות, אבל לגבי תרומה נאמר כל זר לא יכול קודש וזרות ולא ענינות. אומרת הגמרא, אמא ולא עורלות. אם כן, אולי אני אגיד לך, וכל זר לא יכול קודש, הכוונה זרות ולא ערל. אומרת הגמרא, בסדר, כתוב תושב השכיר. הרי יש לנו גזרה שווה תושב השכיר כדי לאסור ערל. אומרת הגמרא, ומה ראית? זאת אומרת ככה, אולי נלמוד מהגזרה שווה שאונן אסור, וללמוד מי וכל זר שהערל יהיה מותר. למה אתה אומר לי דווקא את הערל לאיסור ואת האנינות ליתר? אומרת הגמרא, מסתברא אורלות אבל אלי ריבויה. מסתברא שאורלות היה צריך לרבות את זה לאיסור. למה? שכן מעשים קרותים בדבר העבד. הכוונה היא כזאת. דבר ראשון, לגבי אורלה מחוסר מעשה. הכוונה הוא מחוסר מעשה מצד עצמו. מה שאין כן לגבי זרות זה לא מחוסר מעשה. גם כן מעשה בגופו של הבן אדם. דבר שני שלישי זה אנוש קראת, כי בן אדם שלא לא מעל את עצמו, מעל גיל 13 הוא חייב קראת, וישנו לפני הדיבור, דהיינו היה לפני קבלת התורה, ומילת זכרה ועבדיו מעכבת. זאת אומרת, לגבי קורבן פסח, אנחנו יודעים שבן אדם בא למול את זכרים ואת העבדים שלו, זאת אומרת, אם הוא לא מל את הזכרים ואת העבדים שלו, וכמו שנראה את עיקר הגמרא בדף עם בית עמוד א', למטה ודף עם בית עמוד ב' למעלה, זאת אומרת, אז אתה לא יכול לאכול קורבן פסח אם יש לך ערלים שאתה מחויב למול אותם, או הילדים שלך, או העבדים שלך. מה? אתה בעצמך גם לא יכול? גם לא יכול לאכול, נכון. זה תלוי בו, לא? דף עין ב' עמוד א' למטה נלמד את זה, בסדר? אומרת הגמרא, ומילת זכרה ועבדה מעכבת. אומרת הגמרא, אם כן, אז אתה רואה לי מכאן חמישה דברים שבהם חמור עורלה, ולכן זה נראה יותר לרבות את זה, לאיסור. אומרת הגמרא, אדרה, בעניינות אבלה לריבוי. שכן דבר שישנה בכל שעה, הרי אחרי שמלת בן אדם פעם אחד, אי אפשר למול אותו פעם שנייה. ונוהגת, אלא אם כן אתה רוצה להחמיר, זן חזוניש לעשות. ונוהגת באנשים ונשים, ולא רק בגברים, השקל לגבי מילה, ואין בידו לתקן את עצמו. הכוונה היא לגבי ענינות, הוא לא יכול לתקן את עצמו, משקן לגבי עורלה, הוא יכול לתקן את עצמו. אז יש כאן חומרה שיש בענינות, אז אולי נלמד את ענינות לאיסור. אומרת, מה, אנחנו פישן. בכל אופן, החומרה שיש בעורלה, הרבה יותר, זה יש 5-3. אז 5-3, כולם יודעים מי מנצח. אומרת הגמרא, רוב אמר, בלא אנחנו נפי שינה מילה בצד אמרת. גם בלי שתרצה להגיד לי שבעורלה הרבה יותר חמור מאשר ענינות, גם כן אתה לא יכול ללמוד לי עורלה לאיסור וענינות ליתר. למה? עורלות דכתיבה בגופי דפסח וילפינין ענינות מפסח. בפסח גופי ממעשר? גמרינין. אומרת הגמרא ככה, זאת אומרת ככה, ממה אתה רוצה ללמד? הרי בעצם לגבי פסח, מאיפה יודעים שהרי לא יכול לאכול? כי נאמר, הרי לא יכול בו, ולכן בגזרה שווה, שאתה עושה מפסח לתרומה, אתה עושה גזרה שווה לגבי לאסור עורלות. אבל לגבי ענינות, מאיפה אתה לומד שפסח אסור ענינות? אתה לומד את זה מי? מעשר. אז זה לא כתוב את זה בפירוש, ולכן עדיף ללמוד דבר שכתוב בפירוש על דבר אחר, מאשר ללמוד דבר שאתה לומד את זה מדרשה. אומרת הגמרא, בסדר, משובח ביותר. אם הפסח מילת שכרה ועבדה מעכבת, אף תרומה מילת שכרה ועבדה מעכבת. אוקיי, בסדר, לגבי מילה למדו בפסח, וכמו שגבי מילה, אז מילת שכרה ועבדה מעכבת, דיינו שבן אדם, העבד שלו לא מעל, הוא לא יכול לא לשחוט אותו, את הקורבן פסח, ואפילו לא יכול את הקורבן פסח, אף פעם שהוא קנה אותו לאחר שהוא שחט את הקורבן פסח. אז אם כן, אותו דבר, גם לגבי תרומה, מילת שכרה ועבדה מעכבת, אומרת הגמרא המקרא, ומלטה אותו, אז יאכל בו. ואתה לומד מזה ככה, הוא מלטה אותו אז יאכל בו, נאמר לגבי קורבן פסח. אומרת הגמרא ככה, מילת שכרה ועבדה מעכבת בו, מי לא יאכל בפסח. דווקא כשאנחנו אומרים בו, הוא יאכל דווקא מילת שכרה ועבדה מעכבת בפסח. ואין מילת שכרה ועבדה מעכבת בתרומה, דיינו, דווקא בו מילת שכרה ועבדה. אבל בתרומה, מה שלומד לו, שואת הגמרא, יחי, אמא וכל הרי לא יאכל בו, לגבי קורבן פסח נאמר שם, אז תגיד בוא אני אוכל ויכול לו בתרומה, אז נגיד סתם נלמוד את כל הלימוד של עורלה, שכל הרי לא יאכל בו בפסח, ואילו בתרומה הוא יכול לאכול. אומרת הגמרא, הכתיב תושב עשרי, ראינו גזרה שווה תושב עשרי כדי להגיד לנו שזה אסור. שואלת הגמרא, מה ראית?
למה אתה לומד לי תושב ושכיר כדי לאסור לנו ערל? ואתה לומד לי בו כדי להתיר לו בן אדם שלא צריך מילת שכרה ועבדיו? תעשה בדיוק ההפך. תגיד לי בו כדי לאסור לך מילת שכרה ועבדיו. ותגיד לי את ה... סליחה, בגזרה שווה לאסור את מילת שכרה ועבדיו. ואז את הבו כדי להתיר לנו ערל. אומרת הגמרא, אומר היית, מסתבר, אורלות דגופה, אבל אלי ריבו, יש כן מעשה בגופה ואנוש קראת. הכוונה מכיוון, אורלות דגופה, עדיף לו לרבות, כי זה גם מעשה בגופה, וגם אנוש קראת, שאתה כבר עד הרבה, מילת שכרה ועבדיו, אבל אלי ריבו, שכן יש בכל שעה, כי הרי בן אדם עצמו כל פעם יכול לקנות עבדים ולהביא ילדים ולמול אותם. אומרת הגמרא, אנחנו פישן. זה הרבה יותר לגבי מילת עצמו, ולכן הרבה יותר חמור. והיא בהתאם, הוא אומרת, לא. ולא אנחנו פישן, ולא אנחנו פישן, נמי לא מצית אמרת. מי כמיד את אורלות דגופה לא מעק ובי, אורלות האחרים מעק ובי? אמרת אגמר, סליחה, בוא נדבר סך של סברה. אם תרצה ללמוד לי שאורלות זכריו ועבדיו לאיסור, וללמוד לי שאורלות עצמו זה להתר, רגע, אז אני מותר לי, אז אני יאסור לי על... קודם כל תאסור את הבן אדם עצמו, ואז אם יש לך עוד לימוד תלמד, תאסור גם כן על מילת זכריו ועבדיו, שהוא לא יכול לאכול. אבל אם אתה רוצה להגיד לי שאורלה שלי מותרת, איך יכול להיות שהעולה שכרה ועדיו וזה אוסר עליהם לאכול את הפסח? אלא מסתבר שאתה רוצה לאסור, קודם כל תאסור את העולה של הבן אדם מצד עצמו, ואחר כך לא תאסור עולה שכרה ועבדיו, אתה לא יכול ללמוד, זה להתר, כן. מה הייתה השאלה? הלאה. אומרת הגמרא, אשלה דעה אמרת בולד רשע, אחרי שלמדת את המילה, שמה שכתוב, אומלת אותו, אז יאכל בו, אגב, זה מדובר שם, וכל עבד מתנת כסף לגבי בתרומה, אומלת אותו, אז יאכל בו. עכשיו, יש לנו לגבי פסח נאמר, כל בן נחר לא יאכל בו, אז אם כן, בזה מיותר, בוא נלמד, כל הבוים שאפשרו. אומרת הגמרא, כל בן נחר לא יאכל בו, למה לי? שנאמר לגבי קורם פסח, אומרת הגמרא, המרת דת פוסלת, ואין המרת דת פוסלת, ואין המרת דת פוסלת במעשר. הכוונה באה להגיד לנו שבן אדם ימיר דתו, מהכוונה שנתנקרו מעשיו לאביו שבשמיים, כך אומר רשי הקודש, וזה מה שהכוונה, דווקא לגבי המרת דת פוסלת בו, הכוונה היא בפסח, אבל המרת דת לא פוסלת במעשר, דהיינו שבן אדם הוא מומר, מה כפה מומר? הכוונה היא הוא חלל שבס, מה שנקרא, אז במקרה כזה, זה לא פוסל אותו מלאכול מעשר. שואלת הגמרא אם כן, כל ערל לא יאכל בו, למה לי? עוד נאמר, אנחנו אמרנו, יש לנו, אומלת אותו, אז יאכל בו, זה אחד, ויש כתוב לגבי עולה, כל ערל לא יאכל בו. למה לי? אומרת הגמרא, בואי נאכל, אבל אוכל במצה ומרור. לגבי קורבן פסח, ערל לא יכול לאכול קורבן פסח, אבל לא יכול לאכול מצה ומרור. ועוד אומרת הגמרא, ויצריך למכתב ערל, ויצריך למכתב כל בן נחר. כאן הגמרא שואלת, בעצם אומר הרידו, למה אתה צריך לכתוב פעם אחד ערל, פעם כל בן נחר? תגיד שתיהם ערל, או שתיהם בן נחר, ותלמד אחד מהשני. אומרת הגמרא, לא, די כתב אחמן ערל משום דמאיס. אבל כי יש לו אורלה, זה דבר מאוס מאוד בצל עם ישראל, אבל בן נחר זה לא מאיס אמנו. אבל בן נחר אין לו מאיסות, אף על פי שהוא... לא, בן נחר מדובר כאן לגבי יהודי שהתנקרו מעשיו לאביו שבשמיים. אומרת הגמרא, אמה לא. ואי כתב אחמן הכל בן נחר, משום דאין ליבו לשמיים. הוא הלך להתאסלם, אני יודע, התנצר. אבל ערל דליבו לשמיים, אמה לא, לכן צריכה את שתיהם. אומרת הגמרא, עכשיו כתוב, אל תאכלו ממנו נא, ממנו למה לי? סליחה, ממנו למה לי? כי נאמר, אל תאכלו ממנו נא. ובשם ובשל במים, כי אם תהיה, ממנו זה, כתוב, אל תאכלו ממנו נא. עכשיו, מכיוון שאתה אמרת בו, למעט, ממנו גם למעט, אמרת, מה, ממנו למה לי? לכדר רבא, אמר רב יצחק. מה זה לכדר רבא, אמר רב יצחק? נראה לכמן בעזרת השם, שרבא רב יצחק למד את כל שלושת הממנו שנאמר שם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, בוא נראה הלכה. אנחנו עכשיו כרגע בהלכות ציצית. הטלת הציצית בבגד וקשירתן צריכה שתעשה לשם מצווה ציצית. על כן, כשתוחב את הציצית בנקב וטלית, וכן כשכורך את החוטים וקושר אותם, צריך שיאמר בפיו שעושה זאת לשם מצוות ציצית. רש"י ותוספות שווים שגם תליית הציצית וקשירתם צריך לעשות שמצוות ציצית. הרמב"ם סובר שהתליית הציציות וקשירתם לא צריך שיהיה לשמה, ולכן בדיעבד כשאין לו ציצית אחרת, אז הוא יכול לסמוך על דברי הרמב"ם, ולא יברך על הציצית. כן, במיוחד הספרדים לא יברכו על הציצית, כי יספק ברכות להקל. אבל גם לשיטות שצריך כוונה לשמה בתחילת הציצית וקשירתם, זה דווקא כשאתה תולה את זה בעשיית החוליה הראשונה. אבל כל שאר הקשרים והחוליות, הכוונה בעשיית הציצית לא מעכבת אותם. לכן בדיעבד אם לא הוציא זאת בפיו, אלא שחשבו בליבו שעושה בו לשם מצוות ציצית, מועיל המחשבה ויכול לברך על ציצית זו. זאת אומרת, גם אם הוא רק חשב על זה בראש, אף פי שדברים שבלב אינם דברים. אבל אתך אין את הבעיה כי אין לך לב. הלאה, אם כתלה את חוטי הציצית בנקב הראשון, כיוון לשם מצווה ציצית, גם אם כשתלה את הציצית בשאר הנקבים, לא כיוון בפירוש לשם מצווה ציצית, מועילה בהם מחשבתו הראשונה, משום שכל העושה על דעת ראשונה, הוא עושה. לכן כשאתה ממשיך אפילו למחרת היום, אתה ממשיך על את הציצית,
הרי קריאה של כל כנף וכנף, זה נפרד מכל מקום, בכל אופן, שתתחלת את זה, זה מראה על כל ההמשך, ובאופן שתחילת התליה בבגד אמר, שכל הציציות שהתליה אחר כך הם לשם מצווה ציצית, ודאי שדע בזה, אם הוא אמר את זה בפה שלו, שכל הכנפות. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.